הוא בא? זהר! איזה טוב! איזה מניאק, אזכרה, הוא קורא את הרכב. איזה טוב! איזה מפגר. שיקרא אותו, שיעשה את זה יותר קרוע, אחי, מה זה? שיקרא לו, סיבובים, אחי. איזה טוב! איזה מניאק. איפה הרב כהן? איפה הרב כהן? זה. וואו! אין לך, הוא לא חוזר להפקרה. שיעשה סלחות ככה. הוא ייקח תרופה, אני אומר לך, תראה מה הוא יעשה. אני יודע מה הוא רוצה לעשות, הוא רוצה עכשיו לעבור עכשיו במהירות. אני נקראת אותו באוטו בדרך של קבלו. תראה מה הוא יעשה, ידעתי שיעשה את זה. איזה מלא. וואלה, הוא שוגע. הוא מרים אבק, זה קורע את הרכב, אתה יודע מה הוא עושה לרכב? לא, מה נשאר לו? וואלה, זה ליוטיוב, זה יוטיוב. איך זה נקרא? במקום, אתה יודע איך זה? אני לא שלחתי לנו. בוא נגיד. What the fuck?